אתמול נערכה פגישת נשיאי ארצות הברית ורוסיה, ג'ו ביידן וולדימיר פוטין, כל זאת בזמן שהיחסים בין המדינות, לפחות לפני הפגישה, נמצאות בשפל. אנחנו אומרים ערב טוב לך, יאיר נבות, פרשן לענייני רוסיה, ולשעבר כתב כל ישראל וידיעות אחרונות. שלום, אני יכולה לנחש שהסיפור המעניין שנמצא על הפרק הוא הסיפור של שני הילדים הרעים, אולי שמשון ויובב של העולם, סין ואיראן, נכון? כן, תלוי את מי שואלים. אני חושב שבעיניים של ג'ו ביידן, נשיא ארצות הברית, הילד הרע הגדול של העולם הוא כרגע בכלל סין, אבל לצידו אפשר לומר בהחלט שגם רוסיה תופסת מקום מאוד מאוד חשוב במעגל האיומים הזה מבחינת ארצות הברית, ולכן אנחנו מגיעים לרגע הזה של הפסגה הזאת שנערכה אתמול, פסגה שמתקיימת כפי שציינת בעת של שפל עמוק ביחסים בין מוסקבה לוושינגטון, על כל הרקע שאנחנו כבר מכירים, הטענות הקשות להתערבות רוסית בבחירות בארצות הברית, הבחירות לנשיאות, מתקפות הסייבר שרוסיה אחראית עליהן, החיסולים שעורכת רוסיה של מתנגדי משטר ואנשים, דמויות אחרות ברחבי אירופה בשנים האחרונות, כל הדברים האלו מייצרים באמת אווירה של שפל ביחסים, ואנחנו מגיעים לרגע הזה אתמול, בו נשיאי שתי המדינות נפגשים בפעם הראשונה בעצם מאז שהנשיא ביידן נכנס לבית הלבן בחודש ינואר, לפסגה שאני חושב שאפשר לומר שהחשיבות שלה קודם כל הוא בעצם קיומה, משום שעבור מוסקבה חשוב מאוד להדגיש שמי שיזם את הפסגה הזאת זה בעצם ארצות הברית, הנשיא ביידן הוא זה שבעצם יזם את הפסגה הזאת, רוסיה לקח לה קצת זמן לענות לבקשה הזאת, והיא החליטה לענות לבקשה לקיים את הפסגה, וכך נועדים שני המנהיגים בעצם, ועבור הרוסים זה כמובן חשוב, משום שזה מדגיש שרוסיה בעיני עצמה, קודם כל חשוב להבין, היא מעצמה עולמית שוות ערך לארצות הברית, גם עם העובדות, בעיקר מבחינה כלכלית ועוצמה כלכלית בעולם, מראות קצת אחרת. כן. ולכן השניים הללו נועדים אתמול, הפגישות... בוא נזכיר רגע את האינטרסים של ישראל בתוך הפגישה הזאת, אם היינו מכניסים זבוב ישראלי לחדר, הוא היה בוודאי רוצה את החמרת הסנקציות על איראן, וניתוק בתוך ציר הרשע הזה שקושר בין סוריה, רוסיה, איראן וכנראה גם סין. איך אנחנו יכולים לראות את ההתייחסות של ביידן לאינטרסים הישראלים? אז בהקשר של השיחה בין הנשיאים פוטין וביידן, צריך להבין שמדובר בשיחה של מנהיגי שתי מעצמות, ולכן ישראל, או האינטרס שקשור לישראל, כמובן לא תופס מקום מאוד מאוד גדול בפגישה, אבל הנושאים שבהם השניים דנו, בהחלט חלקם עשוי להשפיע גם על ישראל. במהלך השיחה נגעו גם בסוגיית המצב, למשל בסוריה, אחד מהמשתתפים בשיחה היה גם שליחו המיוחד של הנשיא פוטין לסוריה, ומה שנעשה בסוריה הוא כמובן חשוב מאוד בעיניים ישראליות. לישראל יש, כמו שאנחנו יודעים, אינטרסים מאוד מאוד ביטחוניים חשובים בסוריה, ראינו את זה בשנים האחרונות, ראינו את זה בתקופת ראש הממשלה לשעבר נתניהו, שנסע למוסקבה לעתים מאוד מאוד קרובות ושמר על תאום הדוק ודיאלוג פתוח עם הקרמלין, וכמובן שהסוגיה הזאת חשובה לישראל. הסוגיה של איראן והסכם הגרעין היא סוגיה מעניינת, משום שאולי בניגוד למה שבישראל כל כך היו רוצים לשמוע, כן. דווקא בסוגיית איראן והחזרה להסכם הגרעין המחודש, כן. יש סוג של התקרבות בין וושינגטון לבין מוסקבה, הרוסים ובכל זאת ביידן מגיע מאוד רך ונחמד ומרוכח, לעומת ההגנה המאוד דרמטית שטראמפ נתן לנו. אנחנו כן, מקבלים תראי, עכשיו צריך, סייען קצת פחות נלהב, לא? צריך להבין שגם הנשיא ביידן מגיע לבית הלבן עם אג'נדה מאוד מאוד ברורה, והיא לא בהכרח קשורה למזרח התיכון. המזרח התיכון לא תופס אצל הממשל החדש בארצות הברית מקום מאוד מאוד מרכזי. דיברנו על זה, יש שתי אג'נדות מאוד חשובות עבור הממשל החדש בארצות הברית, וזה בעצם, אג'נדה אחת היא סדר היום הפנימי, המאבק בקורונה, הגברת קצב החיסונים, החייאת הכלכלה האמריקנית, קצב ההתאוששות של הכלכלה האמריקאית, כל זה מאוד מאוד חשוב לנשיא ביידן, שאנחנו יודעים שפתח בסדרת רפורמות מאוד מאוד גדולה ומקיפה, תוכניות כלכליות מאוד מקיפות, כדי לעורר שוב את הכלכלה האמריקאית ולהחזיר אותה כן. למסלול,
במקביל לזה, אנחנו יודעים גם שביידן רואה בסין איום מרכזי, ואת השבוע הזה, שהוא סיים אתמול בפסגה עם פוטין, צריך לזכור, הוא פתח בפגישה של ועידת ה-G7, שבע המדינות המתואסות. באירופה. אנחנו עוד לא אמרנו כלום על התלות הכלכלית של אירופה בסין, וזה גם מסבך את כל העניינים, הפגישה מתקיימת על אדמת בריטניה, נכון? נכון, פגישת שבע המדינות המתואסות התקיימה בקורנוול בבריטניה, ולאחר מכן הנשיא ביידן המשיך לבריסל, לפגישת מנהיגי מדינות ברית נאטו, ששם הוא גם כמובן העלה את הסוגיה הרוסית, אבל בפסגה הזאת, הוא גם ביקש ממנהיגי שאר המדינות של ברית נאטו, לשלב ידיים יחד עם וושינגטון, ולהבין את עוצמת האיום הסיני. חשוב להבין, חשוב אני אומר, וסין תופסת מקום מאוד מאוד מרכזי באג'נדה הסינית, רוסיה מיד אחריו. כן. טוב, בסדר, בוא נקווה להתפררות הרשעים, גם בלי התערבות דיפלומטית, אבל אם אפשר, לא, הפוך, אם התערבות דיפלומטית, אבל אם לא, שהשם יעזור לנו. יאיר נבות, תודה רבה לך, זה היה מעניין. תודה. תודה רבה.